שלום רב לכם, אנחנו עם עדכון חדשות מיוחד, פרסום ראשון של חדשות 2, פרשת נתניהו נחשפת. מי שעומד במרכז הפרשה בה נחקר ראש הממשלה הוא מול ידיעות אחרונות נוני מוזס, ואנחנו איתך, כתבנו לענייני משפט גיא פלג, אתה מביא את הפרטים. כן שיבל, פרשת 2000 נחשפת הבוקר. האיש שעומד במרכז הפרשה הזאת, הוא המוציא לאור של העיתון ידיעות אחרונות, שנחקר בעצמו בפרשה הזאת ושוחרר בתנאים, הוא זה ששוחח לפני חודשים ארוכים עם ראש הממשלה בנימין נתניהו. אין לנו את המועד המדויק של השיחה ביניהם, אבל הכותרת של השיחה ברורה, העיתון, היומון הנפוץ, ישראל היום, אנחנו לא יודעים בדיוק מה היה על השולחן. האם הייתה הצעה של ראש הממשלה לסגירת ישראל היום, או שאולי הסחר מחר ביניהם עסק בגביית תשלום בעבור העיתון הזה. על כל פנים, הנושא הזה, ההחלטה, הסגירה ביניהם, הייתה אמורה להניב למוציא לאור של ידיעות אחרונות כסף גדול, סכומים מאוד מאוד משמעותיים, ובתמורה, ככה אנחנו מבינים באותה שיחה שדבר קיומה נחשף הבוקר בעיתון הארץ, ובתמורה אמור ידיעות אחרונות לכאורה לשנות את הקו שלו כנגד ראש הממשלה. זאת העסקה, מצד אחד פגיעה בתפוצה של העיתון ישראל היום ואולי אפילו סגירתו, ומן הצד האחר שינוי בקו המאוד לוחמני, המאוד אלים של העיתון ידיעות אחרונות בשנים האחרונות כנגד ראש הממשלה. השיחה הזאת בין השניים כאמור הוקלטה והיא עומדת במרכזה של החקירה. ההקלטה הזאת נמסרה ליועץ המשפטי לממשלה כבר לפני חודשים ארוכים, אולי למעלה מכך, ובצמרת משרד המשפטים התקיימו אין סוף התייעצויות באשר למשמעות המשפטית של אותה שיחה. במשטרה, אצל פרקליטות מחוז ירושלים בראשותה של עורכת הדין נורית ליטמן, ואורי קורב שהיה הפרקליט שהוביל את הפרשה עד שהושעה ויצא לחופשה, היו סבורים שבשיחה הזאת יש אלמנטים פליליים לגמרי, ואילו הפרקליט המדינה שי ניצן והיועץ המשפטי דוקטור אביחי מנדלבליט, הם היו סבורים שלפרשה הזאת כמובן יש היבטים ציבוריים מרחיקי לכת, אבל המשקל הפלילי של הפרשה הזאת הוא שנוי במחלוקת ואינו חד משמעיים. אבל כשהפרשה הזאת חברה לפרשת הסיגרים שבה אנחנו עוסקים בימים האחרונים ביחד, הרי שהיועץ חצה את הרוביקון, אישר חקירת משטרה בעזרה, וביום חמישי ראש הממשלה בנימין נתניהו כבר אומת עם ההקלטה הזאת, כבר אומת עם החשדות החדשים למה שמכונה פרשת 2000, שהיא כמובן בהיבט הציבורי פרשה כבדה הרבה יותר. כן, תודה רבה גיא. דיברת על ההשלכות המשפטיות אל מול ההשלכות הציבוריות. אנחנו פונים אליך, כתבנו עמית סגל, כדי לדבר אולי על ההשלכות הפוליטיות שיש לדבר כזה. נכון, כשאנחנו בעצם רואים עכשיו את הפרטים שהביא גיא, אנחנו מבינים מה היו כל הרמזים המטרימים שקיבלנו 7 חודשים על פרשה ציבורית מסעירה ביותר, מטלטלת, שעדיין לא ברור מה ההקשרים הפליליים שלה. למה זו פרשה ציבורית מטלטלת? בוא נחזור אחורה. 20 שנה אחורה, מערכת היחסים בין בנימין נתניהו לבין ארנון מוזס, המוציא לאור של ידיעות אחרונות, היא מערכת יחסים שידעה עליות ומורדות חוץ מהעליות. זאת מערכת יחסים של עוינות מוחלטת, שהגיעה לשיאה במהלך הבחירות האחרונות, בחירות שבמידה רבה היו משאל עם על בנימין נתניהו ועל התקשורת הישראלית. נתניהו מכנה כל אחד מאויביו הפוליטיים, מיריביו הפוליטיים, נוניסט, אדם של נוני, דהיינו אויב שלי. כל פוליטיקאי שנתניהו עיין אותו זכה לתואר בשיחות סגורות ומאוחר יותר גם בסטטוסים פומביים של אדם שנוני מוזס חפץ בעיקרו ופועל בשליחותו של נוני מוזס. השיחה הזו שאנחנו לא יודעים מתי היא התקיימה, לפני חוק ישראל היום, אחרי חוק ישראל היום, בקדנציה הקודמת, בקדנציה הנוכחית, אולי בקדנציה שלפני הקודמת, זאת פרשה מדהימה, כי בסופו של דבר היא מראה שמתחת לפני השטח התנהלה כאן מערכת יחסים קצת אחרת. עכשיו, די כדי להסביר את המשמעויות הציבוריות, כדי לחזור לדברים שאומר אך הבוקר ראש הממשלה נתניהו. בישיבת שרנו, לאחר שהוא כבר יודע את הפרטים, אבל השרים שמולו עדיין לא יודעים, הוא אומר, מה זה בעצם כל הפרשות האלה? אין בהם כלום. מאיפה הם נולדו? מגורמים בתקשורת שמפעילים לחץ על הפרקליטות. אני חושד, אני אגיד את זה ככה, שבלי קשר לשאלה אם יהיו דברים פליליים או לא בפרשה הזו, בסופו של דבר, נשמט מידי בנימין נתניהו הטיעון שיש לו בשנים האחרונות, שאומר זה אני מול התקשורת. מה ילין נתניהו בבחירות הקרובות או בעתיד, כאשר הוא ואויבו הגדול יושבים בשיחה מוקלטת, אם תרצה נגיד על זה מיד משהו, ובעצם מתכננים איזשהו דיל ביניהם, יהיה פלילי או לא פלילי, עם גדול האויבים שלו. זה כל כך מופרך, זה כאילו אני אגיד לך שנוני מוזס ובנימין נתניהו יגיעו לשיחה כזאת, ועד כדי כך מופרך.
עכשיו, דבר אחרון שצריך להגיד בהקשר הזה, בנימין נתניהו, ולדעתי גם ארנון מוזס, שמעולם לא חייבת איתו מילה, הם שני אנשים זהירים על גבול הפרנויה. המחשבה ששניהם יושבים, והשיחה המוקלטת ביניהם, עושה היא דרכה למשטרת ישראל, ושניהם נחקרים בעזרה, היא פשוט אירוע מדהים. זה פשוט אירוע מדהים. שיחה ארוכה שההקלטה שלה עושה היא דרכה אל היועץ המשפטי לממשלה, אל הפרקליטות ואל המשטרה. זה אירוע מדהים. אנחנו צריך לראות מתי התקיימה הפגישה, ולא פחות מעניין מזה, מי הקליט אותה ואיך היא מוצאת את דרכה אל מסדרונות אכיפת החוק. עמית, שני דברים אנחנו כבר יכולים להוסיף. קודם כל, אין כאן חשש להאזנת סתר. השיחה הזאת היא שיחה קבילה. ודבר נוסף שחשוב... אולי כמו פרשת הרפז, זאת אומרת, נניח במשרד ראש הממשלה זה מוקלט, או בידיעות אחרונות, או מישהו אחר. אין לנו את הפרטים האלה, אבל אנחנו צריכים להגיד גם דבר נוסף. אנחנו יכולים להבין ולדעת שמה שהיה כאן על השולחן זה גם הרבה מאוד כסף. זאת אומרת, ראש הממשלה ידע גם ידע מה המשמעויות הכלכליות של בעבור נוני מוזס, פגיעה בישראל היום, ונוני מוזס יודע גם יודע מה קרה לרווחיות של העיתון שלו מאז שישראל היום התחיל לשחק תפקיד. ולכן יש כאן, אין כאן רק איזה משחקים פוליטיים, יש כאן בפירוש הרבה כסף על השולחן, ויותר מזה, יש שטוענים, ונראה לי שזה די ברור, שחלק מהמלחמה שהכריז ידיעות אחרונות על ראש הממשלה, היא בגלל העובדה שהרי מקורבו, הספונסר שלו, התומך הנלהב שלו, אדלסון, הוא זה שמוציא... שלא ברור מי המקורב של מי. כן, בדיוק, שהוא זה שמוציא את העיתון הזה לאור, ולכן במובן הזה אנחנו יודעים שיש כאן הרבה מאוד כסף על השולחן. בוא נחזור אחורה גם, תראו. יש קרב גדול בניסיון של בנימין נתניהו, ואנחנו רואים את זה גם בחקירה הזו עד שהתוודענו לפרטים המדהימים, והוא, האם זה בנימין נתניהו, ראש ממשלה או פוליטיקאי שרשויות החוק בודקות אם הוא עשה דברים קשרים או לא קשרים, או שמדובר במזימה שמאלנית, להפיל ראש ממשלה ימני. אני חייב להגיד שגם אם הפרשה הזאת תסתיים בלי המלצות פליליות, היא חותרת תחת הטיעון של נתניהו שרודפים אותו כי הוא ימני. הרי מה לך שתלין על נפתלי בנט, על גלעד ארדן, ישראל כץ, אביגדור ליברמן, אריה דרעי, ופחות או יותר כל גורם במערכת הפוליטית, אם בסוף החקירה לא עוסקת בזה, אני יודע, במימון לא תקין של המונה, בסדר? או אפילו לא בסיגרים, אלא בשיתוף פעולה עם מי שאתה שיווקת אותו. בואו נצרף אלינו... אני רוצה רגע... עמית, גיא, בואו נצרף אלינו את... שיבל, תן לי רק... בבקשה, כן. שיבל, תן לי רגע שנייה להוסיף עוד איזושהי פסקה שהיא נדמה לי חשובה. אנחנו הרי דנים בחודשים האחרונים ביתר סט, בניסיון של ראש הממשלה בעצם לשלוט בתקשורת, דרך סיפור התאגיד. שמוסבר כניסיון ימני. השמאלנים בתקשורת, לכן צריך לסגור את התאגיד. כי למה? כי הם אנשי נוני. ועכשיו אנחנו, לכל הפחות, על פי החשד, או לא מן הנמנע, שהיה כאן ניסיון, שהוא ניסיון באמצעות כלים כלכליים, כן? לקנות סיכור אוהד, לשלוט בכלי התקשורת, אחד החזקים במדינה. ובוא נחזור לדבר אחרון, לחוק ישראל היום. אני מזכיר לך, שיבל, את היום שבו הוגש חוק ישראל היום, ואמרנו באולפן הזה, או לא, באולפן שאתה יושב בו, שזה חוק שיפרק את הממשלה. עכשיו, לפרקים לא היה ברור בשנים האחרונות האם הפוליטיקה מנהלת מאבקים תקשורתיים או להפך. מבחינת נתניהו, כשהוא גורש מלשכת ראש הממשלה, אחרי שהוא הפסיד בבחירות, הוא הגיע למסקנה שהוא יחזור כאשר יש לו כלי תקשורת בידו. כלי תקשורת שהתחרה בהגמוניה הישנה. ישראל היום הוא הכלי הזה. לכן, כאשר מתוך הקואליציה שלו, ב-2014, 12 בנובמבר, באים ומעבירים חוק שלמעשה היה מביא לסגירתו האפקטיבית של ישראל היום, מבחינתו זאת הייתה עילה לקום וללכת לבחירות. זה לא עוד משחק בין כלי תקשורת כזה או איש עסקים אחר. זה אירוע דרמטי. ולכן אחד הדברים, אחת התעלומות שאנחנו לא יודעים עכשיו, והיא אולי אחד המבחנים המשמעותיים, מתי התקיימה השיחה הזאת? האם היא התקיימה לפני חוק ישראל היום? אחרי חוק ישראל היום? אולי בכלל בקדנציה של 2009, שאז היה אולי איזה מין ניסיון להודנה ארוכת טווח? אנחנו לא יודעים, כשנראה את זה, נראה לי שיהיה לנו יותר קל לנתח מה קרה כאן. אני לא יודע להגיד איך זה ייגמר. ההנחה האישית שלי באינסטינקט לגמרי, בלי לדעת, שיהיה קשה, בוא נגיד ככה, אם היה כאן מקרה של קלירקאט פלילי, לא ציבורי, לאביחי מנדלבליט, גם אם הוא היה בא בבוקר, גם אם הוא עובד אצל נתניהו והוא לא, הוא גם לא טיפש. לא הייתה לו ברירה לפתוח בחקירה, אם זה היה כמו הקלטות שולה אולמרט. ולכן כנראה שיש כאן משהו שהוא לא לגמרי עד הסוף. או כי העסקה הנטענת לא הושלמה, או כי באמת זה כל כך מופרך לחשוב ששני האויבים האלה, שכל 10 השנים האחרונות הקדישו כל אחד לניסיון לחסל את השני, לפי הטענות, המחשבה שהם יגיעו להסדר נראית אולי אפילו גם ליועץ המשפטי לממשלה. עמית וגיא, בואו נצרף את פרשננו הפוליטי אמנון אברמוביץ' שמצטרף אלינו בטלפון. אמנון, אמרת בתחילת הפרשה שההיבט הפלילי בספק כאן, אבל אין ספק שהדמות, איש העסקים, דמותו די מפתיעה. בוא ניגש למערך עובדתי. תשמע, בערב הבחירות, לאחר ניצחונו המוחד של נתניהו,
באופיו בתל אביב, בעודו משבח בין השאר את אשתו, העשויה סריגי פלדה ומשי, הציבור מסביב צעק, אוה, מה קרה? נוני מוזס אכל אותה. היום אפשר לומר שבנימין נתניהו אכל אותה. עכשיו אני אלך איתך קצת להיסטוריה. ערב בחירות 2009, ישב בנימין נתניהו בבית קפה בנווה אביבים עם מקר, ואמר לו את הדברים הבאים. אומרים לי שיש לך השפעה גדולה על נוני מוזס. אתה מוכן לברר איתו אם אני אסגור את העיתון. אם אני אסגור את העיתון, האם הוא ישנה את יחסו אליי? אמר אותו מקר, תראה, לי אין השפעה על נוני מוזס, היכרותי איתו קלושה, אבל השליחות ראויה, תמצא שליח אחר. לימים אותו מקר קיים כמה וכמה שיחות עם בנימין נתניהו על התופעה הפסולה הנקראת ישראל היום. זה העיתון הראשון בתולדות העיתונות העברית שהוא עיתון פרסונלי. הוא לא אידיאולוגי, הוא לא מפלגתי, הוא מטפל אך ורק באויביו של נתניהו ובאויביו המדומים. וכך אנחנו מתקדמים הלאה, כשבאותה שיחה אומר נתניהו, מה אתה חושב? אדלסון תומך בי בגלל עיניי היפות? הוא תומך בי בגלל המדיניות. אם אני אשנה את המדיניות, הוא יתמוך, אני יודע, בבוגי. וכך העיתון המשיך לשרת את נתניהו. אנחנו פה מגיעים למצב שכפי שאמר עמית, נדמה לי שהתאריך היה 12 בנובמבר 2014, נתניהו הקדים בחירות כדי לסכל את חוק ישראל היום. ועכשיו פה בדיווח של ידידי גיא פלג, אנחנו פה מקבלים את השלמת התמונה, שנתניהו מוכן היה לעשות הכל למען ישראל היום, כי זה הדבר החשוב לו ביותר, והוא נלכד בשיחה עם נוני מוזס. צריך פה להדגיש, אני לא יודע אם יהיה כתב אישום, אני לא יודע, אבל אם יהיה כתב אישום, נתניהו יהיה הנאשם, וארנון נוני מוזס יהיה עד תביעה. זה כאמור בהינתן, ואם וכאשר יהיה כתב אישום. כן, עמית, אולי... עד כאן. כן. תודה רבה, אמנון, אתה כמובן נשאר איתנו. עמית, מבחינת הרווח של ראש הממשלה נתניהו, לפי מה שאומר לנו אמנון, הרי שסביר להניח שהשיחה הזו מתקיימת לפני הבחירות האחרונות, כי מה יש לראש הממשלה להרוויח? מה יש לראש הממשלה להרוויח אחרי הבחירות, כשידיעות נחלש? ישראל היום בשיא כוחו מבחינת התפוצה. תראה, קודם כל ידיעות אחרונות הוא עיתון מאוד חשוב גם היום, אי אפשר לזלזל בעניין הזה. נתניהו מסתבר לנו עכשיו, בבד לענני הערפל שככה מתפזרים, לוקח ברצינות את התקשורת הישראלית הרבה יותר מכפי שהוא סיפר לנו בתדרוכי הקיץ. הוא מחרים אותה, אבל מתאב אותה, אבל רוצה להתקרב אליה. הוא מטיל חרם על עיתונים כמו ידיעות אחרונות ורוצה לשתף איתם פעולה. שוב, גם הבוקר בישיבת שרנו הוא אומר גורמים בתקשורת רוצים להפיל אותי. הגורמים בתקשורת היו הרבה שנים שם קוד, איך הוא היה אומר בסתדרוכים? האיש שאין להזכיר את שמו, כמו וולדמורט בארי פוטר. האיש הזה היה נוני מוזס. כשבנימין נתניהו יושב עם מוזס, ולא ברור אגב איפה, ולכן גם אני אומר, משהו קצת מוזר לי, כי נתניהו בדרך כלל מקיים את הפגישות או במעון ראש הממשלה, או במשרד ראש הממשלה. עזוב, עמית, כששרה נתניהו עלתה להעיד במשפט שהתנהל בעניינו של מני נפתלי, כן. חצי מהדברים שהיא אמרה שם התייחסו לנוני מוזס. נכון, עכשיו אני אגיד לכם, שהוא מממן את נומי לנדאו, את העורך דין של מני נפתלי. אני אגיד לכם את זה ככה, תקצר העירייה מלפרט מה הסיפור, כמה עמוקה היווה בין נתניהו ומוזס. אני אגיד מה נתניהו יטען, בלי לדעת, ולמה הוא מרשה לעצמו להגיד, מעבר כמובן הצורך לשדר עסקים כרגיל, שלא היה כלום כי אין כלום וזה הכל קשקוש, או ויינרוט שאמר את זה ביום שישי. יגיד נתניהו, תראו חברים, אנחנו יודעים איך התקשורת הישראלית עובדת, זה לא כמו בשיעורים שלכם בקורס בגלי צהל, זה לא כאן העיתונאי קם בבוקר ורק האמת לנגד עיניו, אנחנו מכירים את העסקאות האלה, לעסקאות לא נגיטימיות, אולי לא תמיד יפות, אבל הן לא עסקאות פליליות. ודי לנו אם נביא שורה של כלי תקשורת שבמשך השנים דאגו לפוליטיקאי כזה והרביצו לאחר או יחפצו בעיקרה של חברה מסוימת והלכו לאחרת. השאלה הגדולה לכן, כרגיל, היא בפרטים הקטנים. מה הייתה מהות העסקה? אני מתקשה להאמין, אני חייב להגיד, אני מתקשה להאמין שנתניהו באיזשהו שלב היה תומך בחוק לסגירתו של ישראל היום. וצריך להגיד עוד משהו. אבל עמית, למה צריכים לסגור?
לא לסגור, רק לגבות 3 שקלים זה משנה את הסיפור. זה כמו לסגור. נתניהו על זה פרק. אני מזכיר, מחזיר אתכם לתמונות של נתניהו אומר ממלמל בושה, בושה, כשהוא רואה שהחוק עבר בכנסת ב-12 בנובמבר לפני 2 וחודשיים. אבל עמית, נשאלת השאלה, למה שלדון אדלסון בכלל פתח את העיתון? יפה. יכול להיות שבנימין נתניהו, ראש הממשלה, ירים טלפון לשלדון ויגיד לו, אדוני, הבעיה נפתרה, כן. אני בסדר עם ידיעות אחרונות, חבל על הכסף עכשיו שלך. עכשיו אני אגיד לכם את התזה הצנועה שלי. אני חושב ששלדון אדלסון הוא לא מין איזה מזכיר ממשלה של נתניהו. הוא אדם היהודי העשיר ביותר בעולם, נדמה לי, אחד מעשירי תבל. אדם שבכל שעה עושה כסף שכולנו כאן ביחד באולפן, וכל הבלוק כאן לא יעשה בכל ימי חייו. שלדון אדלסון הוא גם אדם שלא היסס בעבר למתוח ביקורת על נתניהו מימין. שלדון אדלסון הרבה יותר ימינה מנתניהו. אבל הוא גם פרקטי. רגע, או, עכשיו אם השאלה... הבעיה נפתרה. עכשיו אבל שלדון אדלסון, אני חושב, פתח את העיתון כדי לעזור לנתניהו, אבל באיזשהו שלב זה קצת התנתק. שלדון אדלסון מבחינתו, אני ראיינתי אותו ב-2013, בבנייני האומה, הוא בא לחלק הזהות, והוא לא כל כך דיבר על נתניהו כמו שהוא דיבר, התלהב, כמו שהוא מגיר בתי קזינו מתחרים במקאו או בלס וגאס, בלדבר על ישראל היום נגד שאר עיתוני ישראל, השמאלנים. אני חושב שמי שתופס את ישראל היום, או את היחסים בנתניהו לאדלסון, כי נתניהו מכתיב ואדלסון עושה, לא לגמרי מבין עד הסוף את המשמעות. ולכן אני אומר, זה יהיה מאוד מעניין לראות את התגובה של אדלסון. כמובן מעניין לראות את השאר של ידיעות אחרונות מחר, אבל עוד יותר יהיה מעניין... למה? ומה עם וויינט בעוד חצי שעה? רגע, וויינט, נכון, שכחתי, אני מיושן. לא פחות מעניין יהיה לראות מה יגיד שלדון אדלסון, האיש שיש לו את העיתון הזה. חבר'ה, לפני שנפנה למשה נוסבאום, כתבנו לענייני משטרה, אני רוצה לשאול אותך, גיא, דיברת על זה שהקלטת קבילה, אמרת את המילה קבילה. בוא רק נסביר לצופים מה המשמעות. המשמעות היא שהשיחה הזו הוקלטה על ידי מישהו שהיה חלק בשיחה. לא, לא בהכרח. תראה, האזנת סתר היא הקלטה של שיחה, כשמי שמקליט אינו אחד ממשתתפי השיחה. אבל אולי המשטרה הזינה? אז באמת, לא, זה לא הקלטה של המשטרה. ולכן עולה כאן באמת השאלה, הרי ברור שלא נוני מוזס ולא בנימין נתניהו נתנו את ההקלטה הזאת למשטרה, ולפיכך איך היא הגיעה? אין לנו תשובה לשאלה הזאת, רק מה שאומרים לנו מקורותינו, עמית שער השערה, לא בטוח שזאת התשובה, אבל זאת בהחלט אפשרות. מערכת הקלטה בלשכת ראש הממשלה, שמקליטה לצרכים פרקטיים כמעט כל שיחה, ומישהו אמר לחוקרים, תראו, בתאריך הזה והזה התקיימה שיחה שעשויה מאוד מאוד לעניין אתכם. ואז החוקרים הלכו לאותה מערכת הקלטה, שלפו את השיחה הספציפית הזאת, ומצאו שם שלל רב, אני מבין שמדובר בשיחה לא בשיחונת קצרה, אלא בשיחה משמעותית. אנחנו לא יודעים איך השיחה הזאת הגיעה, מי מסר אותה, אבל אנחנו יודעים שאין טענה לאי קבילות, כלומר אין טענה שיש כאן האזנת סתר שהושגה שלא כדין, כי האזנת סתר, המשטרה יכולה להזין האזנות סתר, אבל הם צריכים צו של שופט. לא במגרש הזה אנחנו משחקים. עכשיו בוא נראה גם איך זה מתקשר לפרשת הסיגרים, טובות טענה. תראו, זה לא קשור בכלל כמובן. נוני מוזס לא נתן סיגרים לנתניהו, אני יכול לנחש. השאלה הגדולה, רק במשפט ואז תעברו לנוסבאום, עוסקת בשאלה הבאה. האם מצבור של אירועים אפורים, גם פה, אפור דיינו לא שחור ולא לבן, לא בהכרח כשר ולא בהכרח פלילי, גם פה, גם בסיגרים, גם בנליח פרשת הוויזות של מילצ'ן, יכול לאפשר ליועץ המשפטי לממשלה לסגור גם את זה וגם את זה וגם את זה. זה נהיה לו יותר קשה. יכול להיות שאחד האפקטים יהיה שאת זה מנדלבליט יסגור, אבל זה יקשה עליו לעשות את ה... אתם יודעים, לתת את ההנחת סלב, את ההנחת ראש ממשלה בפרשה של הסיגרים. ככל שהוא רוצה את ההנחה הזאת. ככל שהוא רוצה את ההנחה הזאת בכלל, דבר שגם הוא מוטל בספק. ועכשיו בואו נשמע מה יש לכתבנו לענייני משטרה, משה נוסבאום, להגיד. שלום משה. אהלן, שלום. 3 תוספות צנועות לדברים המלומדים של כל עמיתי עד עכשיו. האחת, ההקלטה המדוברת זו שגיא מבשר עליה היום, מונחת לפני המשטרה כבר תקופה ממושכת. זו הסיבה כבר לפני שבועות ארוכים הגיעו במשטרה למסקנה שחייבים לעבור לחקירה פלילית, לחקירה גלויה נגד בנימין נתניהו, ומאז מנסים לשכנע את היועץ המשפטי לממשלה שזה הדבר שנחוץ כעת, לעבור לחקירה מלאה. שכן אין ספק שההקלטה הזאת, הקלטת השיחה בין בנימין נתניהו לנוני מוזס, מחייבת חקירה בעזרה, יהיו תוצאותיה אשר יהיו. התוספת השנייה במשטרה עשו מאמץ גדול מאז יום חמישי, כאשר ההקלטה הושמעה לראש הממשלה במהלך חקירתו,
לשמור את זהותו של הנחקר הנוסף, קרי נוני מוזס, מאחר וניסו, ביקשו, חשבו לגבות עוד כמה עדויות, לאחר שבנימין נתניהו נתן גרסה ראשונה, או התייחסות ראשונה, לשיחה הזאת ולמשמעותיה, למשמעויות שלה, קיבלו או תכננו לקחת ולגבות גרסאות נוספות מאנשים, מעדים, אני לא מדבר על חקירות, אלא מעדים, שיוכלו אולי לחזק כמה משמעויות של השיחה הזאת. והתוספת השלישית, במשטרה מדברים ועושים מאמץ גדול לסיים את החקירה הזאת כולה כבר בתוך כמה שבועות. הלחץ שמפעיל היועץ המשפטי לממשלה על המשטרה במובן הזה הוא גדול. כולם שמבינים את המשמעויות של חקירה כזאת מן הסוג הזה על כל המשמעויות שלה ועל השיתוק שעלול להיווצר, ולכן יש כאן מאמץ גדול מאוד במקרה הזה, בניגוד לחקירות אחרות, לסיים את החקירה הזאת במושגים של כמה שבועות ספורים, בניגוד למשל לחקירה שהתנהלה בזמנו נגד ראש הממשלה הקודם, אהוד אולמרט. משה, האם אנחנו יודעים אם ראש הממשלה כבר אומת עם ההקלטות האלה או ההקלטה הזאת? כן, כן. ככל שאני מבין, ראש הממשלה, החוקרים, או שדיברו, נתנו לה תמליל, ואולי אפילו השמיעו לו את ההקלטה הזאת בחקירה האחרונה ביום חמישי. אז עורך הדין ויינרוט שאומר שלראש הממשלה, ראש הממשלה יכול להיות רגוע, הוא אומר את הדברים האלה אחרי שנתניהו אומת עם הדברים או לפני? אחרי שהוא אומת עם הדברים, עורך הדין ויינרוט מדבר ביום שישי, לאחר שהוא כבר יודע מה היה בחקירה ביום חמישי, ומן הסתם הפירוש המשפטי של עורך הדין ויינרוט הוא שאולי יש כאן דברים לא תקינים מבחינה ציבורית, מבחינה התנהלות ציבורית, אבל יהיה קשה מאוד לתרגם את זה לעבירה פלילית. וכפי שאמרו כבר לפניי, גם גיא וגם אמנון, זו הסוגיה שתעמוד כנראה במרכז הפרשה הזאת, פרשת 2000, הפרשנות המשפטית לשיחה הזאת ולדברים שנאמרו, על התכנונים שעלו שם בין ראש הממשלה לבין מול ידיעות אחרונות. אז גיא פלג, אתה הבאת את החשיפה הזאת, ותנסה לעשות לנו סדר. זו פרשה פלילית או פרשה ציבורית? טוב, תראה, לצערי אין לי את הסמכות להכריע, וגם צריכים להגיד בצניעות שלא רק שאנחנו לא יודעים מתי התקיימה השיחה הזאת, אנחנו גם לא יודעים בדיוק מה התכנים שלה. אני מבין שלא מדובר בשיחונת קצרה, אני חוזר ואומר, אלא בשיחה ארוכה ומשמעותית. ובדיוק על זה יש ישיבות על ישיבות בצמרת משרד המשפטים כבר חודשים ארוכים, משום שכנראה את השיחה הזאת ניתן לפרש בכמה וכמה אופנים. דבר אחד ברור, הפרשה הזאת והשיחה הזאת היא פצצת אטום מבחינה ציבורית, זה אנחנו מבינים, זה מה שאמרו לנו ביום הראשון, זה מה שפרשנים שונים לאורך כל הדרך אמרו, פרשה בעלת ביתים ציבוריים מרחיקי לכת ותיאורים כאלה ואחרים בכל כלי התקשורת. זאת הפרשה שבה מדובר. האם הפרשה הזאת תוביל בסופו של יום לכך שיוגש כתב אישום כנגד ראש הממשלה מוקדם להאריך? אבל בכל זאת העובדה שחלפו חודשים ארוכים מאז שהשיחה הזאת הגיעה למשרד המשפטים, ויש אין תמימות דעים באשר למשקלה המשפטי, היא מלמדת אותנו שהדברים אינם חד משמעיים, ניתן להפוך ולהפוך בהם. אבל בוא נדבר על הציבורי. תראו, בנימין נתניהו, ואני מחזיר אתכם למה שאמר אמנון, במוצאי יום הבחירות לא צעקו מה קרה, בוז'י אכל אותה, או ציפי אכלה אותה, ואפילו לא מרץ ולפיד. צעקו, נוני אכל אותה. בנימין נתניהו, את סיפור ארבע השנים האחרונות של כהונתו, אפשר לספר לא כסיפור פוליטי, אלא כסיפור של מלחמות תקשורת. זה דבר אבסורדי, ככל שהתקשורת נחלשת ומרוויחה פחות ומוכרת פחות מודעות ופחות אנשים קונים, ואתה עובר ברחוב ורואה שאנשים לא מתכופפים לקחת העיתון, כוחה מגי בעיני הפוליטיקאים מתחזק. נתניהו, גם בחקירה הראשונה לסיגרים, במידה רבה מצליח לשמור על מעמדו, כי הרבה מאוד אנשי ימין שלא מאושרים מנהנתנות וכנראה לא קיבלו מחברים שלהם סיגרים משובחים באלפי שקלים, אומרים לעצמם, טוב, זאת התקשורת השמאלנית רוצה להפיל אותו. אם תרצו, זה מה שטראמפ אימץ מנתניהו באיחור של כמה שנים. עזבו, נניח שהכל קשר, נוני מוזס ונתניהו מקבלים תעודת יושר מהיועץ המשפטי לממשלה. עדיין ציבורית לנתניהו תהיה בעיה מאוד חמורה לבוא ולהסביר לציבור שלו בפעם הבאה, או אפילו עכשיו,
שהוא נאבק מול העיתונאים השמאלנים. יגידו לו, רגע, יגידו לו נפתלי בנט, אתה קראת לי נוניסט כל הזמן? אגב, אם כבר הזכרת עמית את, אם הזכרת עמית את נפתלי בנט, השר נפתלי בנט מסרב להגיב לפי שעה, גם עורך דינו של ראש הממשלה יעקב ויינרוט מסרב להגיד. אז זהו, יכול להיות שזה יסתיים ככה פשוט עמית, כולם ישתקו, לא יגנו, הרי ראש הממשלה כבר, ראש הממשלה כבר אמר דברים ש... שיבל, אל תדאג. אל תדאג, יהיה לנו נתח נכבד של תגובות במהדורה, ואני בטוח שעוד הרבה קודם, ואנחנו עוסקים כל הזמן, אני חוזר ואומר, בניסיון של נתניהו לשלוט בתקשורת, דרך המאבק שלו בתאגיד, דרך המאבק שלו בערוץ 10, דרך התגובות שלו, דרך הירידה האישית שלו על כמה כתבים מרכזיים. הנה הדוגמה הפשוטה. והנה פשוטה. אנחנו רואים שיש ניסיונות לאלף את התקשורת, או לשלוט בתקשורת באפיקים אחרים תת-קרקעיים. נגיד, נתניהו לא המציא את השיטה הזאת, ואיך אומרים, לא ברור מי התחיל כאן, בלשון הילדים. אבל אני אתן דוגמה לתאגיד. מדינת ישראל, כל אחד ממשלמי המיסים, משלם בימים אלה צ'ק של 160 מיליון שקל, כדי להפעיל שתי רשויות שידור. אחת שמשדרת ואחת על המדף. למה? כי נתניהו וכחלון לא מצליחים להגיע להסכמה. נתניהו לא רוצה שיהיה את התאגיד החדש בנימוק שכולם שם אנשי נוני מוזס ושוברים שתיקה. אז אלא אם כן נשמע שנתניהו גם נפגש בלילה עם אנשי שוברים שתיקה, יש כאן משהו כמעט מטורף. הרי מה טענו כלפיו למשל נפתלי בנט וגלעד ארדן? הם אמרו לא. אדוני, זה לא קרב של הימין נגד השמאל. זה אתה לא רוצה, כי זה לא האנשים שלך. אמר לו בזמנו בנט, יש שם הרבה דתיים, ואמר לו... עמית וגיא, אנחנו רוצים לעבור לאמנון אברמוביץ' עם פרטים חדשים על החשיפה הזו. פרשננו הפוליטי, אמנון אברמוביץ', בבקשה. תראה, שימו לב לשלוש נקודות. קודם כל, נדמה לי שאמרנו שהיה, אם יהיה כתב אישום, אנחנו לא יודעים אם יהיה כתב אישום, אבל אם יהיה כתב אישום, נוני מוזס יהיה עד תביעה. לכן זה צריך לפתור איזה תעלומה שעסקתם בה. נקודה שנייה, השיח בין נתניהו לבין נוני מוזס היה על סגירת גיליון השבת של ישראל היום. זאת אומרת, ישראל היום יפיץ את העיתון רק באמצע השבוע, ולא יהיה עיתון סוף שבוע. זו הנקודה השנייה. והנקודה השלישית היא קומית משהו, אם תרצו, נוני מוזס הוא מול, הוא עורך אחראי של ידיעות אחרונות, בפועל ובתואר. נתניהו, כפי שידוע בברנג'ה העיתונאית, עורך את ישראל היום רק בפועל. יהיה סיום קומי אם נתניהו, לאחר שלא יהיה ראש ממשלה, וזה כנראה יהיה בקרוב, הוא יהיה עורך ישראל היום גם בפועל וגם בתואר. טוב, עמית, אתה רוצה להגיב על ההערכה המתונה של אמנון? אני לא יודע לענות על זה, אבל לא שמעתי, הפרטים היו שעיתון סוף השבוע לא יצא? כן, זה היה חלק מהשיח ביניהם. אז אמנון, אנחנו יכולים, כן, סליחה. כן, אמנון? עמית, אמנון אמר שבשיחה הזו דובר על זה שמוסף סוף השבוע של ישראל היום לא יצא, העיתון עצמו ימשיך לצאת. נראה לי שירדו שם לפרטים. אם זה המצב, אז אם זה המצב, אנחנו יכולים למקם את השיחה הזאת על ציר הזמן. תראו, מוסף סוף השבוע של ישראל היום, שזה אולי רגע מכונן, כי רוב ההכנסות של תעשיית הפרינטים בסוף השבוע, גם בפרסומות וגם במנויים, הרבה אנשים כבר לא קונים היום עיתון ביום חול, מתחיל לצאת בסתיו 2009. בסתיו 2009. אני חייב להגיד, זה גם נשמע לי יותר רגיוני לפי הלוז. אם באמת הדיון הוא שהמוסף לא יצא, והיו בזמנו רינונים כאלה מערכת הפוליטית, אז אנחנו ממקמים את הפרשה הזו בתחילת הכהונה השנייה של בנימין נתניהו כראש הממשלה. דהיינו, בין כניסתו לתפקיד ב-1 באפריל 2009, לבין אוקטובר, נובמבר 2009, כשהמגזין סוף השבוע מתחיל לצאת. אחרי זה כבר נשמע קצת מוזר, מה, יצא מגזין סוף שבוע ופתאום יבטלו אותו, זה כבר נראה ממש מוזר. אם זה המצב, אגב, אנחנו נכנסים גם לעוד שדה, אני לא בקיא בכלל בפרטים בסעיפי האישום, אתה כבר על גבול... בסעיפי החשד, סליחה. זה כבר עברו למעלה משבע שנים, אז אם באמת זה המצב, זה כבר יכול להיות על סף ההתיישנות בחלק מסעיפי העבירה. שיבל, אני רוצה להוסיף ולהדגיש, הרווחיות הגדולה של העיתון ידיעות אחרונות היא בשל מודעות במוסף שבעה ימים של ידיעות אחרונות. זה המשאב שנותן אוויר לכל האימפריה הזאת לנשום ולהרוויח המוסף הזה. אם הדברים שאמנון, ואנחנו משוכנעים שהדברים הם נכונים, הקרב היה על הורדת המוסף, או אי הפצת המוסף, או אי הדפסת המוסף של העיתון המתחרה ישראל היום, הרי מבחינת נוני מוזס וידיעות אחרונות, אנחנו חוזרים ומדגישים את הנקודה הזאת. זאת החלטה דרמטית ששווה הרבה מאוד מיליונים. השחיקה ברווחיות של ידיעות אחרונות היא כתוצאה מירידת הפרסום בסוף השבוע.
עמית, נעדכן אותך שגם חבר הכנסת יאיר לפיד מסרב להגיב. האם האנשים פה תוהים איך לטפל בכרטיס הלוטו שנפל לידם, או שיש סיבות אחרות ש... זה לא בדיוק כרטיס לוטו, זה סוגיה הרבה הרבה יותר מורכבת, ואני לא יודע להגיד לאן היא תתפתח. זה פוגע בנתניהו בימין, מצד שני תחשוב שלפרשה הזו מגיע, נגיד את זה ככה, כשחלק מכלי התקשורת שבדרך כלל יש להם עניין להבליט את זה שהוא אוטוטו נופל, מבינים שהם עוד תלויים זה בזה או זה לצד זה, אתה מבין? זה פרשה הרבה הרבה יותר מורכבת בעניין הזה. מה יקרה אם למשל נתניהו יגיד, תראו, נוני מוזס לא חדל מהניסיונות להפיל אותי, הקליטו אותי בסתר, אני לא יודע, באמת, אין לי מושג מי הקליט את זה. זאת אפשרות אחת. מצד שני, כמו שאמרתי לך, בימין זה יכול לפגוע בו קשות, כי יגידו לו, אז כל הקרב שלך על שמאל ימין בעצם, על תקשורת, היה קרב כדי לעזור לעצמך. זאת פרשה מרתקת, סבוכה, וכאשר אתה שואל למה פוליטיקאים לא ממהרים להגיב, ההסבר לזה הוא כזה. בישראל יש לכאורה 10 מפלגות בכנסת ישראל, 10 סיעות. באופן מהותי זה היה נראה לפרקים שיש רק 2, סיעת ישראל היום, סיעת ידיעות אחרונות. ממש ככה. מי לנו, מי לצרנו, מי לצרנו, מי לנו. כמעט כל אדם מערכת הפוליטית תויג בשנים האחרונות, חלקם לא בצדק, בתור אנשי נוני, או אנשי ביבי, אנשי ישראל, אלה שמקבלים כתבות בישראל, היום אנשי בידיעות אחרונות. יכול מאוד להיות שתרומתה העיקרית של הפרשה הזו, אני מקווה שזה מה שזה יעשה, שהיא תתרום סוף סוף להורדת מסך האשן, ושנבין שמאחורי חלק מאוד גדול, מאחורי הקרבות, כאילו ימין שמאל במדינת ישראל, יש כאן בעצם מאבקי שליטה תקשורתיים, וכמו תמיד, כסף מסובב את העולם. אני רוצה להוסיף, להזכיר עוד שם, שאני לא יודע אם הוא קשור לפרשה, אבל הוא בהחלט שם מעניין, ניר חפץ, שהוא יועץ התקשורת הקרוב של בנימין נתניהו, ומלווה אותו בכל המאבקים הפוליטיים והאישיים שלו, ניר חפץ בעברו, עורך מוסף 7 ימים של ידיעות אחרונות. זאת אומרת, כשבנימין נתניהו לקח לעצמו יועץ קרוב, הוא לקח לעצמו בשעתו יועץ קרוב, אחרי שאותו יועץ קרוב היה במשך שנים איש אמונו דווקא של נוני מוזס, היה עורך המוסף החשוב ביותר של ידיעות אחרונות, ולמרות שהשחקן המרכזי הזה עבר מנוני לביבי, למרות זאת, הקרע בין השניים רק הלך והחריף בשנים האחרונות. וזה אולי הטיעון המרכזי של נתניהו, יגיד, חברים, אם יש כאן שוחד, או של מוזס מצד השני, ואני לא בטוח שאמנון במקרה הזה צודק שזה רק אחד יהיה עד ואחד נאשם במקרה שזה יגיע, כי לכאורה שניהם באותה סירה. הוא יגיד להם, תגידו, מה אתם רוצים? ישבתי שעתיים, אני לא נתתי שום דבר, במבחן התוצאה המשכנו לריב, זה כאילו, לא יודע מה, הסכם שיתוף פעולה בין פוטין לאובמה. ולכן אמרנו בהתחלה שזה ניסיון לקבלת שוחד, נכון. כי הרי אנחנו יודעים שככל שאנחנו יודעים, אין ביניהם הפסקת אש. אבל לכן אנחנו מבינים גם מה פשר האיסוס של מנדלבליט. אני נוטה לחשוב, כשאני מבין את הפרטים האלה, עוד יותר לקנות, או אני עוד פחות קונה את הטענות שמנדלבליט הוא רופס וחלש. תראו, יש כאן תיק מאוד מורכב מבחינה משפטית. משהו שלא קרה בסופו של דבר, משהו בין שני יריבים, זה נשמע כמעט תסריט מדע בדיוני. עמית, השאלה מה המטבע עובר לסוחר. אם בשיחה הזאת, שהיא שיחה נכון. שאינה קצרה, ברור שראש הממשלה בשורה התחתונה, בערבול של מילים, בשורה התחתונה אומר, אדוני, תשנה את הרוח קו. של העיתון, את הקו של תגיד, העיתון, ובתמורה אני אדאג שאתה תרוויח הרבה כסף. אוקיי, אני אסגור את היריב שלך. כרגיל, איך אומרים, זה שאלה של מחיר. אני אשאל אותך, כמה פוליטיקאים ניהלו את השיחה הזאת עם כמה מולים, עמית, עיתונאים? אתה יודע כמה את השאלה הזאת, כמה שמעתי? לא, אני שואל. אז אני אומר לך, שמעתי בתיק רשות המיסים, שאמרו כל הנאשמים שם, עזוב את השיחות האלה על, של מאחרים וקידומים של אנשים יש בכל תיק. שמעתי בסביבתו של יהוד אולמרט, אתה יודע גיא, כמה שיחות יש של עורכי דין לחשודים ולחשודים אחרים? השאלה, את מי מקליטים? את מי אני חושב שהשאלה היא אחרת. איפה יש ראייה? השאלה היא בסוף ממדים, וזה נכון גם לפרשת הסיגרים. נתניהו לא הפוליטיקאי היחיד שקיבל סיגר, ואפילו שניים, ואפילו כמה קופסאות, וגם לא בקבוקי שמפניה ורודה כנראה. עזוב שאתה נבוא, זה דום פריניון. אין לי מושג. זה אמנון הקיבוצניק עם השמפניה הוורודה שלו. לא מספיק מכיר, אבל בסדר. דום פריניון. השאלה היא הממדים. יש שלב מסוים, חמקמק, לא ברור, אבל כשאתה חוצה אותו, פתאום זה נהיה מאוד ברור, שבו משהו שהוא קשר אבל מסריח נהיה מסריח וגם לא כל כך קשר. והשאלה גם בפרשת הסיגרים, והאדום פריניון, וגם בפרשה חדשה, 2000, עם נוני מוזס, זה האם הקו הזה נחצה. ואני מבין מהדילמות של מנדלבליט, בואו, מנדלבליט הוא לא בובה של ראש הממשלה. עמית, עם 8 חודשים הוא התלבט. השאלה מה שומעים בשיחה. נכון, נכון. והשאלה איזה מנדלבליט שומעים. אבל מנדלבליט שמע? כן. אז כנראה זה לא חד משמעי עד הסוף. לא בטוח, כי לפעמים אתה שומע מה שאתה רוצה לשמוע, או לא שומע מה שאתה כן יכול לשמוע. ולכן, תראה, זה לא סתם שיש חילוקי דעות בצמרת התביעה הכללית. והרבה מאוד פעמים שמעתי שיש חילוקי דעות כל כך משמעותיים. בסופו של יום אומרים שבית המשפט יכריע אם
אם יש כאן עבירה פלילית כן או לא. אנחנו בשלב של חקירה. היום אנחנו מבינים שחקירה בעזרה, ככל הנראה, הייתה נדרשת. נכון. ולכן ההשתהות והבחינה החוזרת ונשנית, כשכל כך הרבה כסף כאן יושב על השולחן, בשיחה ביניהם, הרי זה לא סתם מאבקי כוח. אני חוזר ואומר, זה שיחה על הרבה מאוד כסף. בואו נשמע גם ממשה נוסבאום, שגם הוא יש לו מה להגיד בנושא הזה. משה, עמית דיבר על הקו בין מסריח ללא כשר, ללא חוקי. האם יש ליועץ המשפטי לממשלה מספיק מידע נכון לעכשיו כדי לקבל הכרעה, או שיהיו עוד חקירות של ראש הממשלה? יהיו עוד חקירות. בזה אין ספק בכלל. אני לא יודע אם זה השבוע, אם נקבע כבר מועד. גם את הנושא הזה הם שומרים קרוב מאוד לחזה. סליחה. אני לא בטוח שתתקיים חקירה עוד השבוע אם נקבעה, אבל אין ספק שיהיו עוד חקירות. הם לא הספיקו, החוקרים לא הספיקו להציג לראש הממשלה את כל הראיות ולקבל ממנו גרסה מלאה או תשובות. אבל אני מבקש להעיר באלף משפט אחד שאמנון אמר, ואני חושב שהוא פותר לנו חלק מהמיסטוריות של הסיפור. אמנון אמר שאם יהיה משפט, ואני נוטה להאמין לדברים האלה כמובן, אם יהיה משפט, נוני מוזס יהיה עד תביעה. המשמעות היא שיבל היא אחת. אנחנו יכולים מכאן להבין, אני חושב, מאיפה הגיעה ההקלטה. ויש לזה משמעות כמובן, השאלה איך זה יתגלגל. ואני מתכוון לכך, לפי הערכה הזאת, שההקלטה כנראה הגיעה, דרך נוני מוזס או באמצעות מישהו מסביבתו, הכל פנים יש לזה משמעות, וזה אולי פותר את הסוגיה הכי מסקרנת כמובן, איך הוקלטה השיחה. עמית, זמננו קצר, אז רק נשאל על נקודה אחרונה. יכול להיות שנוני... לא, רק לפני הנקודה האחרונה, בנימין נתניהו עזב את ישיבת הממשלה עכשיו ועזב ללשכתו, יכול להיות שזה משהו טכני, כמו כל אדם, או יכול להיות שזה משהו יותר מהותי, אבל נתניהו לא נמצא עכשיו בחדר ישיבות הממשלה. ודבר נוסף שצריך להגיד, אני מזכיר לך שנתניהו בחודשים האחרונים בתדרוכי הקיץ, שלא הוקלטו, אגב, כי צריך להשאיר את הטלפון בחוץ, מה שמעלה את השאלה איך הוקלטה השיחה הזאת, אמר שהמטרה העיקרית שלו היא להגדיל את התחרות בתחום התקשורת. גם זאת היא השאלה מאוד קשה. אתה נתניהו, אביר הרפורמות, אביר פתיחת השמיים, אביר שמיעת הדעות האחרות, היית מוכן לכאורה להגיע לאיזושהי עסקה שתסגור את השמיים כדי שאתה תגיע לאיזשהו דיל? כשר, לא כשר, לא משנה. עוד שאלה אחת קשה שתהיה לנתניהו בשבועות הקרובים. כן, גיא, תרצה להוסיף משהו בעניין הזה? אמרתם ש... כל הדבר הזה בעצם יקום או ייפול על הפרטים הקטנים. כן, תראה, יש לנו הרבה שאלות לברר בשעות הקרובות עד למהדורה המרכזית. מי הקליט את השיחה? איך השיחה הזאת הגיעה לרשויות האכיפה? מתי הוקלטה השיחה הזאת? ובעיקר, מה נאמר בשיחה הזאת בצורה מפורשת? כי זאת שיחה ארוכה, צריכים לדלות ממנה עוד פרטים. השורה התחתונה, מה שהיה כאן על השולחן, ואני חוזר ומדגיש את זה לאורך כל המשדר המיוחד הזה שלנו, זה הרבה מאוד כסף. כי החלטה שיניע ראש הממשלה, שהמשמעות שלה היא צמצום בכוחו של ישראל היום, הורדת מוסף כזה או אחר, המשמעות הכלכלית בעבור ידיעות אחרונות היא משמעות של מיליוני שקלים ואולי אפילו למעלה מכך. ולכן יש כאן כמובן ניסיון לשלוט בתקשורת והרבה מאוד שאלות חברתיות, משפטיות, אבל יש כאן בראש ובראשונה קרב על הרבה מאוד כסף, וזה המטבע עובר לסוחר, בין אם זה נאמר במפורש ובין אם לא, באותה שיחה דרמטית שהוקלטה בין ראש הממשלה לבין אחד האנשים החזקים במדינה. צריך לחזור ולהגיד, המוציא לאור של העיתון ידיעות אחרונות. חברים, אם אמרנו... ואגב, אני רוצה להזכיר עוד דבר אחרון. כן. אם אמרנו ש... הפרשה האחרונה שהרווה את התקשורת הישראלית בקרביים, בוא נגיד בכותרות הראשיות, הייתה פרשת האזנות הסתר בין שני העיתונים הגדולים בשנות ה-90. נדמה לי שאנחנו חוזרים לשם בכל הכוח. זאת אומרת, במובן הזה שהמסוכרים נעים בכותרות, יהיה מאוד מעניין לעקוב אחר כותרות העיתונים השונים בימים הקרובים. בוויינט העלו עכשיו וטרת פוש, נתון לך קרדיט, על זה שעל פרסום על המול של ידיעות אחרונות נוני מוזס, שהוא גם המול של וויינט כמובן. חברים, דיברנו על הפוליטיקאים שלא מוכנים להגיב. מי שכן מוכן להגיב הוא יושב ראש ועדת הכנסת, חבר הכנסת דודי אמסלם. צהריים טובים לך. צהריים טובים, יושב ראש ועדת הפנים, לא הכנסת. תיקנו. תגובתך על הדברים?
אני לא יודע על מה מדובר, אני כרגע שומע אתכם, אני פשוט נתבע בסיום. הפרסום של כתבנו גיא פלג הוא שאיש העסקים שעומד במרכז פרשה 2000, המכונה 2000, הוא לא אחר מאשר יריבו הגדול של ראש הממשלה, נוני מוזס. אין לי מושג על מה מדובר. אני בניגוד אליכם לא מקבל הדלפות מהמשטרה או ממגורים כאלה, ככה שאני לא יודע. אז לכן אין לי מושג, אני אומר שיתבררו הדברים, נבין על מה מדובר. אם יתבררו הדברים כנכונים, זה יסב נזק לא קטן לראש הממשלה. אין לי מושג, אני באמת לא יודע. אני לא יודע מתחילת הסיפור, מתחילת הפרשה, אין לי מושג על מה מדובר. אני ניזון מכם. אני שומע סיגרים, אני שומע שמפניה, אני שומע עכשיו איש עסקים נוני מוזס, שהוא הקליט, אני מניח שראש הממשלה, אתם מדברים על זה שהוא פגש את ראש הממשלה, והוא הקליט את ראש הממשלה בשיחה ביניהם. בכלל, אני לא סובל לאנשים שמקליטים שיחות בין שני האנשים. אם אני מדבר עם מישהו, אז אני סומך עליו שהוא לא מקליט אותי ואני לא מקליט אותו. בלי קשר לכלום, זה לא יפה, זה לא מוסרי, זה לא אתי. אבל לא משנה, בוא נשים את הכל בצד, אני לא יודע על מה מדובר. הבנתי. בקבוצות הוואטסאפ אולי של הליכוד יודעים במה מדובר? אתה רואה שם התרחשות מסוימת? לא, אני לא בקטע של הוואטסאפ. אני בקטע אחר לגמרי. אני להפך. אני, המסקנה שלי, תראה את המצות. תראה מה קורה כאן. יש פה כוחות רשע עצומים. עצומים, לדעתי, חוצים מדינות כדי להפיל את הליכוד מהשלטון. את המחנה הלאומי. זה הסיפור פה. הרי אם נתניהו לא היה מטריד את אתכם, את הימין, את השמאל, אז אני מניח שהכל היה בסדר, אף אחד לא בדק, רק שני, אף אחד לא בדק, כמו שאמרתי, למשל, שמעון פרס, עשה לפני 3 שנים, מסיבת יום הולדת, 3 מיליון, אף אחד לא בדק. תודה רבה לך, חבר הכנסת דודי אמסלם, ואנחנו עם חברת הכנסת זהבה גלאון, מרץ. שלום לכם. שלום. אז תגובתך לדברים האלה. אני חושבת שראש הממשלה לא יכול להמשיך לכהן יום אחד כראש ממשלה. אנחנו רואים שתי התפתחויות ממש דרמטיות ומרישות. האחת, שראש ממשלה מקבל קצבה חודשית של 20,000 שקל בחודש במשך 7 שנים, צורכי שום סיגרים כאלה או אחרים ומשקעות, והשנייה שהוא מנסה לתאם עם עול ידיעות אחרונות סיקור רואה תמורת, אני לא יודעת בדיוק מה, עם ישראל היום. זה דבר שהוא בלתי מתקבל על הדעת. זו לא רק נהנתנות, זו שחיתות. ודבר נוסף שלא מתקבל על הדעת, זה בעיניי ההתנהלות של היועץ המשפטי לממשלה. אני חושבת שהוא חייב להשעות את עצמו. אם הקלטות האלה נמצאות בידיו חודשים ארוכים, והוא מסמס אותם וקרא לזה בדיקה ולא עשה עם זה כלום, אני חושבת שיש כאן חשש להתרוג או לניגוד עניינים, וגם הוא צריך להשעות עצמו בכל מה שקשור בעיסוק בראש הממשלה. תודה רבה לך, חברת הכנסת זהבה גלאון. גיא, אנחנו רוצים לחזור אליך לסיכום הפרטים החדשים שאתה חושף בצהריים. כן, שיבלה, אז הפרטים הם שמי שעומד במרכזה של פרשה שזכתה לכינוי המשטרתי פרשת 2000, הוא אחד האנשים החזקים במדינה, מוציא לאור של העיתון הנפוץ ידיעות אחרונות, ארנון נוני מוזס. הוא איש העסקים שבעניינו נחקרת הפרשה הזאת. הוא איש העסקים ששיחה בינו ובין ראש הממשלה הוקלטה והועברה כבר לפני חודשים ארוכים לראשי התביעה הכללית, שבחנו ובחנו ובחנו ובסופו של יום אישרו חקירתו בעזרה של ראש הממשלה גם בפרשה הזאת. זאת אותה פרשה שבה דובר ודובר ודובר שיש לה משקל ציבורי רב משקל, יחד עם זאת שבעניינה קיימת מחלוקת אצל משרד המשפטים, אצל היועץ המשפטי לממשלה, האם זאת פרשה ציבורית מרחיקת לכת וכבדת משקל, או שמדובר גם בפרשה פלילית. אנחנו רואים שבסופו של יום ראש הממשלה נחקר ביום חמישי האחרון גם על הפרשה הזאת. הוספנו שגם ארנון מוזס נחקר בעזרה. אנחנו כרגע, אין לנו את הפרטים הנוספים, למעט העובדה שהוא שוחרר, שהוא שוחרר בתנאים. אנחנו לא יודעים מה התנאים האלה. אמנון אברמוביץ', שעמיתנו, הוסיף לנו פרט משמעותי, שהמטבע עובר לסוחר בשיחה בין השניים, הייתה הוצאתו לאור, או אי הוצאתו לאור, של המוסף של ישראל היום. ונחזור ונציין שדבר קיומה של ההקלטה נחשף הבוקר אצל גידי וייץ בעיתון הארץ. עמית, משהו להוסיף לפני סיום? כן, אנחנו שומעים כבר בקול של דודי אמסלם, די המום, אני חייב להגיד, את קו ההגנה של גם נתניהו. גם אנחנו היינו המומים ששמענו את הסיפור. זה נכון, ולנו היה איזה מקדמה של כמה דקות, כן. בזכותך. אנחנו שומעים את קו ההגנה. אימפרית הרשע, הוא אומר, כוחות הרשע, רפרנס ברור מאוד לאותו ז'אנר כותרות של ישראל היום,
מנסה להפיל את נתניהו. יבוא מן הסתם בנימין נתניהו ויגיד, טוב חברים, בטח לא אני הקלטתי והלכתי למשטרה, תבינו, עשו לי כיפה אדומה, ניסו להפיל אותי, זה שוב התקשורת. האם זה יצליח? איך הוא יתמודד עם זה? אני לא יודע. פרשה מהסוג הכי מעניין שיש, שהופכת את כל מה שהכרת וכל מה שידעת, ובשבועות הקרובים כמובן יהיה הרבה יותר חכמים. כן, וכאן אנחנו מסיימים את השידור המיוחד שלנו. כתבנו לענייני משפט גיא פלג שהביא את הפרטים, עמית סגל, פרשננו הפוליטי, אמנון אברמוביץ' ומשה נוסבאום. אנחנו כמובן נמשיך לעדכן באתרי חדשות 2 אונליין, מקו ורשת, גם ב-5 וגם ב-6, וכמובן במהדורה המרכזית עם עוד פרטים והרבה תגובות שכמובן יהיו. עד אז צהריים שקטים שיהיו לכם. להתראות. תחזית בחסות